אהובה, אהובה. תנו לי יד. שמעת את רמאי את הראש כמו עכשיו. שרון, איפה שרון? שרון. שרון. יש לך חשוב לתפוס לי. רגע. אלכס, לעולם לא תצעדי לבד, היי תחלן, אני הולך איתך, באר שבע, יאללה באר שבע, יאללה. חבר'ה, אצבעות! אוהב אותך! אצבעות! אצבעות ישרמוטות אצבעות! אצבע! לאהובה! אצבעות! כולם אצבעות! אצבע! 1, 2, 3! היא היה! שקט! תחזירו לי, היי! 10! 8! 6! 4! 2! מלחמה! אני צהוב בלב, בנשמה, יאללה פועל מלחמה.